אהלן, אנחנו בעוד שרשרת במחרוזת המיוחדת הזאת של סיפור 555 בנושא מדע ותודעה, ואני ממש מתרגשת לארח היום מבוסטון הרחוקה, כי זה חשוב לציין שהשרשרת הזאת כבר עוברת בינלאומיות מסוימת, את מירה אינגריסט, שהיא לא רק עוסקת בתחום ההוראה, אלא יש לה גם זיקה לחדשנות ופיתוח של שיטה חדשה, ובעצם נטעה את משפחתה במקום חדש בעולם כמוני. ואני תכף אתן לך מירה להציג את עצמך, ואני רוצה להגיד לך שאחד הדברים שהכי ריגשו אותי ככה בשיחה המקדימה שלנו, שהתחושה שלך של השגרירות, שזה משהו שאנחנו מאוד צריכים היום, אנשים מהמם. שיקרבו אותנו לישראל ויחזירו אותנו למקורות שלנו. אז אני מעבירה לך ככה את הבמה, ותציגי את עצמך ותספרי לנו קצת במה את עוסקת. אוקיי, אז תודה ואני שמחה להיות פה. אני מתגוררת בבוסטון, את אמרת מרוחקת, אבל גם הקרה והמושלגת בימים אלה. אני מתגוררת בבוסטון כבר הרבה שנים, ובעצם לא אני נתתי את משפחתי פה, אלא הגעתי בעקבות בן זוגי, שהוא גם איש אקדמיה, והגענו לארצות הברית ב-1989 למטרות של לימודים, לימודי דוקטורט, לימודי מאסטר. מפה לשם התהליכים הם מאוד ארוכים ומורכבים, כבר חזרנו ארצה והגענו לפה. אני, אולי מה שאת לא יודעת, אני במקצועי הראשון הייתי עובדת סוציאלית קלינית, אבל תמיד מהמם. במקביל גם עסקתי בהוראת עברית. כשאני למדתי באוניברסיטה העברית בירושלים, אני גם לימדתי סטודנטים בבית ספר לתלמידי חו"ל עברית, ככה שבמקביל היו לי שני יקומים מקבילים, כמו שתמרה טילמן מגדירה זאת. וכשהגעתי לארצות הברית ונשארנו פה לאורך זמן, אמרתי, אני חייבת לעשות משהו משמעותי, אני חייבת שהמקצוע שלי יהיה גם משהו שייתן לי משמעות אישית, והחלטתי בעצם להפוך את הוראת העברית, את הוראת השפה והתרבות, למקצוע העיקרי שלי. אז כמובן השתלמתי ולמדתי, והיום אני מתעסקת בהוראת שפה ותרבות גם במסגרת אוניברסיטת בוסטון. אני מלמדת קורסים ואני ראשת המחלקה לעברית, ובמקביל אני מלווה פדגוגית ומייעצת להרבה מוסדות חינוך שבהם נלמדת העברית כשפה נוספת או שנייה. והסיבה, הרבה שואלים אותי, יש לך משרה אקדמאית, משרה מלאה, מה את צריכה עוד עבודות? אז הסיבה לכך נטועה בזה שרוב לומדי העברית כשפה נוספת או שנייה לא נמצאים באוניברסיטה, הם נמצאים או במחנות קיץ או בבתי ספר. אני רוצה להגיע לכמה שיותר לומדי עברית, וכמובן לכמה שיותר מורי ומורות השפה העברית, כדי להשפיע עליהם, כדי לקדם אותם, כדי לעדכן אותם בכל מיני מתודות ועדכונים חדשים מהתחום שלנו. אוקיי. זה מדהים, אני גם יודעת ככה, מכירה, מהיכרות קצרה, איך כל רגע פנוי שיש לך, את ככה הולכת, חוקרת, לומדת עוד ומעמיקה על העניין הזה של התרבות, וגם הקשר הזה לבן זוג, נכון? זה מה בעלך, זה גם מה שהביא אותך למקצוע הזה של ההוראה, נכון? יש שם האמת דרך. היא שזה לא מה שהביא אותי, אבל אני כשלימדתי עברית באוניברסיטה העברית, בעלי, בן זוגי ששמו ג'ש, הוא היה עולה חדש, הוא עלה לארץ אחרי שהוא סיים תואר ראשון, והוא למד עברית עם חברה טובה שלי. אז במקביל לזה שאני גם התמקצעתי בהוראת עברית, גם פגשתי אותו באוניברסיטה, ובמקביל בתקופה שהתחלתי ללמוד הוראת שפה הוא גם היה תלמיד לומד שפה. אז הצירופי מקרים האלה הם באמת מעניינים, והשתדלנו באמת בבית לדבר עברית רוב הזמן. כשהילדים נולדו החלטנו באופן מודע שאני מדברת עברית והוא מדבר אנגלית. מהמם. יפה, אני ארצה אחרי זה להרחיב איתך על זה, על העניין של שפה שנייה, כי אני גם נמצאת ככה ברילוקיישן ונדבר על כמה זה חשוב, אבל אני רוצה לשאול אותך, בעצם אני יודעת שאת לא מלמדת קונבנציונלית, כמו שאני למדתי כנראה אנגלית בבית ספר יסודי, ואני אשמח שתספרי קצת על השיטה שלך, מה מיוחד בה ואיך בעצם חיברת את התרבות עם ההוראה והחדשנות.
אוקיי, אז זה לא שיטה שלי וזה לא גישה שלי, זו גישה שהיא לא מקובלת, אבל ידועה מאוד לפחות בארצות הברית, בהוראת שפות זרות בכלל או שפות עולמיות. היא נקראת The Proficiency Approach, או בעברית הגישה התפקודית, והגישה התפקודית מדברת בעצם על הבדל בין למידת שפה ורכישת שפה. למידת שפה זה תהליך מודע, מה אנחנו לומדים על השפה. אני מתארת לעצמנו שרובנו למדנו שפה בצורה הזאת, למדנו נושאים לשונים ולמדנו איך השפה בנויה ועל שורשים ומבנים תחביריים ונושאים דקדוקיים ולשוניים, זה מה שנקרא הצורה של השפה. ויש את המושג רכישה שבו אתה בעצם לומד שפה באופן בלתי מודע, ככה ילדים לומדים שפה, ובעצם מה שאנחנו רוצים לעשות לפי הגישה הזאת זה בעצם להביא את הלומדים שלנו למצב שהם יתפקדו בשפה, תוך כדי שאנחנו נותנים להם מצבים וסיטואציות אותנטיות. אז זה לא שנושאים לשוניים ודקדוק לא נלמד, אבל זה תמיד נלמד בהקשר, ורצוי שההקשר הוא יהיה תרבותי. אז מכיוון שאנחנו עכשיו בט"ו בשבט, אני אוהבת לתת את הדוגמה של הגישה התפקודית והעץ. כי אם אנחנו מסתכלים על העץ ועל החלקים שלו, בואו ניקח את 4 חלקי העץ עכשיו, זה השורשים, הגזע, הענפים והעלים. לפי הגישה הזאת, השורשים של העץ הם התכנים, זה ההקשר התרבותי, הגזע של העץ זה תפקודי השפה, מה אני יכול לעשות בשפה, אני יכול לשאול, אני יכול להסביר, לנמק, אני יכול לחוות דעה, והענפים של העץ זה סוג הטקסט שאנחנו מדברים אותו, קוראים אותו, מקשיבים לו, שזה יכול להיות מילים בודדות, משפטים, פסקאות, והעלים זה הדיוק בשפה. עכשיו אם נחשוב על עץ, הרי עץ בלי שורשים לא יתקיים, זאת אומרת ששפה בלי ההקשר התוכני והתרבותי שלה היא לא תתקיים, אבל עץ יכול להמשיך ולגדול גם בלי עלים, בגינה שלי יש כמה עצים בלי עלים, והעלים בשפה מגבילים לדיוק בשפה ואיכות השפה, זאת אומרת שגם אם לא נדייק בשפה ולא נהגה את המילים בצורה הכי נכונה, עדיין נוכל לתפקד בשפה, יבינו אותנו, וזאת הגישה התפקודית. מה שחשוב זה ללמד את השפה בהקשר של תוכן ותרבות. לא חשוב לי שבסוף השיעור התלמידים שלי יצאו ויתו את הפועל אכלתם. מה שחשוב לי זה שאם אני אשאל אותם באילו מסעדות הייתם בסוף השבוע או בטיול האחרון שלכם, עם איזה סוג של אוכל התנסיתם, שהם יוכלו לתת לי תיאור של המצב הזה. אז זה ממש על קצה המזלג הגישה שאיתה אני חושבת, איתה אני בונה את יחידות הלימוד שלי ואיתה אני מלמדת. שכל דבר שהוא ילמד, הוא ילמד באיזה הקשר תוכני או תרבותי שקשור לישראל, ובמקביל שהלומדים שלנו שנמצאים מחוץ לישראל יוכלו לעשות השוואה בין תרבותית. עכשיו למשל אני בניתי יחידת לימוד שהנושא שלה זה הרחוב הישראלי, ואני גם פתחתי קורס מקוון שבו אני מלמדת מורים לעברית איך ללמד את היחידה הזאת, ואנחנו כל הזמן מתעסקים בהשוואה בין תרבותית, בין רחוב ישראלי ורחוב אמריקאי או אירופאי. יש לי כל מיני משתתפות מכל מיני מקומות בעולם, אז אני מקווה שהצלחתי להסביר. לגמרי. ממש, זה גם סיפר, גם הקורס שלך שמחבר בין השפים, זה מה שהתכוונת עכשיו שסיפרת? יש לי קורס אחר משהו מקסים. שיצרתי והנחיתי ואני מלמדת אותו באוניברסיטה שנקרא תרבויות האוכל בחברה הישראלית. אז זה קורס אחר שבו גם הסטודנטים... חיברת לשפים מהשטח, נכון? זה כאילו כן, ממש עוד יותר... יצרתי פרויקט בקהילת בוסטון. התברכנו כאן בכמה מסעדות ישראליות עם שפים ישראלים, אז
הפרויקט הוא פרויקט בקהילה שכל זוג סטודנטים מתחבר לבעל או שף של מסעדה או שפית של מסעדה, והם עושים פרויקט לאורך כל הסמסטר שבו הם לומדים להכיר את העסק הקולינרי, את המודל השיווקי העסקי שלו, את סוג האוכל, מי הלקוחות, ובסוף הם גם תורמים לעסק באיזושהי צורה. למשל זוג סטודנטים יצר סרטון קצר ופרסם את זה באינסטגרם כדי שאנשים יכירו את העסק. אז זה סוג של יחסי גומלין. זאת אומרת, אני רוצה שלא רק בעלי העסקים הקולינריים יתרמו לנו, אלא שאנחנו גם נתרום להם כדי שנוכל להמשיך בפרויקט הזה. יפה, וזה עוד מחבר בעוד רובד בין השפה ואני רוצה לדבר איתך בהקשר הזה. אני נמצאת ברילוקיישן, בעצם יש לי שתי בנות, ואנחנו כל הזמן באמת מדברים על החשיבות של שימור השפה. ואני זוכרת שבאחת השיחות שלנו דיברנו על זה שבעצם יש חשיבות לשימור שפת האם, נכון? כן. רוצה לספר לנו על זה קצת? למה זה כל כך חשוב? כן, אז קודם כל, אני כבר לא משתמשת במושג שפת אם. אני יודעת שבספרות המקצועית ועדיין משתמשים בזה, אני קוראת לזה שפה ראשונה, כי היום ילדים גדלים גם עם אבות וגדלים עם סבים וסבתות, אז אני קוראת לזה שפה ראשונה. אז כן, יש הרבה מחקרים שמראים שכשעוברים למקום חדש, מאוד מאוד חשוב לא רק לשמר, אבל גם לחזק ולקדם את השפה הראשונה. וכשמקדמים את השפה הראשונה, הרבה יותר קל עליה גם לבנות את השפה השנייה. כשאני הגעתי לכאן עם ילדים מאוד צעירים, מיד שלחתי, שוב, אני גרה במקום שיש באמת שפע של הזדמנויות, ויש לנו כאן בבוסטון בית ספר ישראלי משלים, אז בבקרים הם הלכו לבית ספר ציבורי, ופעמיים בשבוע אחר הצהריים הם הלכו לבית ספר ישראלי משלים, ושם הם המשיכו. עדי שלי הייתה אז בכיתה א', היום היא בת 34, שתבינו על כמה שנים מדובר, המשיכה ללמוד את השפה, וכמובן שחלק מבית הספר זה גם קהילה של חגים, וחגגנו חגים ביחד, והיא לדעתי הייתה בבית הספר הזה עד כיתה ז', והבן שלי אפילו עד כיתה ו'. והנטייה של מהגרים היא לחשוב, אוקיי, אני רוצה שהילד שלי או הילדה שלי יטמעו בחברה, בואו נתמקד רק בשפה השנייה, בשפה הנוספת, אבל זה לא נכון. אז כן, יש חשיבות רבה לזה, אם זו שפה שמדוברת בבית, או שפה שממשיכים ללמוד אותה במסגרות פורמליות או לא פורמליות. גם שלחתי אותם למחנות קיץ שבהם הייתה הוראת עברית, אז הם באמת היו, הם למדו שתי שפות במקביל, וזו טעות לחשוב שזה מעכב, להפך, זה מזרז. אפשר גם לעשות את זה עם יותר משתי שפות, אבל במקרה שלנו זה היה עברית ואנגלית. אז בהחלט לא לוותר כשעוברים או מאגרים, אם זה באופן זמני או בלי לדעת לכמה זמן עוברים, להמשיך ולדבר את השפה הראשונה, ולא רק לדבר אותה, לקרוא אותה, להאזין לה. כשאנחנו מדברים על שפה, אנחנו מדברים על ארבע מיומנויות, אנחנו מדברים על דיבור, האזנה, קריאה וכתיבה. גם נורא מאוד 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 חשוב להמשיך לקרוא, כי קריאה מחזקת דיבור וכתיבה. אז יש לנו ילדים ישראלים שמדברים את השפה אבל לא קוראים וכותבים. אני למשל מקבלת לא מעט סטודנטים באוניברסיטה שהם ילדים להורים ישראלים, בשפה מקצועית זה נקרא heritage learner, תלמידי מורשת, והם באמת מגיעים עם שפה דבורה, לא מאוד מפותחת, אבל שפה דבורה, אבל הם לא כותבים וקוראים. והאתגר שלי זה באמת ללמד אותם די מהר את הקריאה והכתיבה, כי הם לא מתאימים לרמות של המתחילים, גם מבחינת הידע הלשוני וגם מבחינת הידע התרבותי. אז במשך סמסטר אחד מזורז, אני מלמדת אותם לקרוא ולכתוב, והרבה פעמים אני מקפיצה אותם לקבוצות מתקדמות יותר,
והם מצליחים להשתלב יפה. יפה מאוד, זה ממש מעניין. זה בדיוק תופס אותי גם בצומת שאני מתלבטת אם להעביר למסגרת קצת של אנגלית, אז יותר, אז זה השירי חשוב לדעת. בעברית? כן, כרגע בעברית, אבל מה שמעניין, אני באה מהתחום בעצם של הביו-פידבק, ובביו-פידבק אנחנו בעצם מנסים להשפיע מהגוף על המוח, ואנחנו הרבה פעמים מדברים במונח של נוירופלסטיסיטי, זאת אומרת שיש לנו גמישות במערכת העצבים, והייתי שמחה ככה, אני חושבת שזה מעניין לדעת איך זה יכול להשפיע אולי על המוח של הילד, אני יודעת שמחקרים גם מראים שיש קשר בין ילדים שלומדים יותר משפה אחת לכל מיני, פיתוח של כל מיני מיומנויות בחיים, כן, הם אז מיצוי ילדים יותר שלומדים, מוצלחות. קוראים שילדים שלומדים יותר משפה אחת, המוח שלהם גמיש יותר, גם לקלוט, גם ללמוד שפות, אבל גם לקלוט ידע מתחומים שונים, כי הם כל הזמן עושים את המעברים האלה בין שתי שפות, אז הם יכולים גם לעשות מעברים בין שני תחומי ידע אחרים. יש להם מודעות, ילדים שלומדים שפות, יש להם מודעות או כשירות תרבותית גבוהה יותר, רב תרבותית. זה כשבאמת מלמדים שפה בהקשר תרבותי. אם לא מלמדים שפה בהקשר תרבותי, אז זה לא נכון. אבל גם הם ילדים שהם חיים כל הזמן בהשוואה, ואני לא קוראת לזה רק בקונטקסט תרבותי, באמת השוואה בין תרבותית, הם גלובליים יותר, הם מתחברים יותר לאנשים, הם פשוט פתוחים יותר וגמישים יותר. אז יש באמת ללמידה, לצערנו הרב, לא בכל מערכת, לא בכל מוסדות החינוך מתחילים ללמוד שפה נוספת בגילאים צעירים. הבת שלי הכניסה את שני הילדים שלה לגנים ובתי ספר שהם גם מלמדים אותם ספרדית, שזו שפה מאוד נפוצה בארצות הברית. אז זה נורא מעניין אותי, הנכדה שלי הרבה פעמים שואלת אותי, היא אומרת לי מילה בספרדית ושואלת אותי איך אומרים את זה בעברית, והיא שואלת אותי אם אני מעדיפה, לפעמים כשאני מדברת עברית היא רוצה להבין אם אני מדברת עברית או ספרדית, היא פשוט חוקרת, היא שומעת אותי והיא חוקרת והיא שואלת שאלות, וזה לילדה בת 4 זה מאוד מעניין שהיא כבר כל כך מודעת לזה שיש יותר משפה אחת, ואפשר להגיד מילים בהגייה אחרת ובהנגנה אחרת, אז זה יפה לראות את זה שיש כבר התעניינות מגיל צעיר כשאתה חושף אותם ליותר משפה אחת. כן, זה באמת מקסים, והיא באמת שואלת מאוד. אותי גם מה אני מעדיפה, איזו שפה אני מעדיפה. עכשיו היא עדיין משוכנעת שאני גם מדברת ספרדית. היא אומרת לי, סבתא כן. את מדברת, היא אומרת לי, סבתא את מדברת עברית, אנגלית וספרדית, ואז היא שואלת אותי, ואיזו שפה את מעדיפה? אז אמרתי לה שספרדית אני לא מדברת, אני מבינה מילה, אבל אני מעדיפה כמובן עברית, זו שפה שנולדתי איתה, השירים שאני שרה לכם בעברית, והסיפורים שאני מספרת לכם בעברית, ואני מרגישה בשפה הזאת בבית. כן, שזה הכי חשוב, שפה זה חלק מהתרבות והתחושה של באמת להיות בבית. ואיך בעצם, זאת אומרת, אני יודעת שאת עוסקת בהוראה וגם מלמדת, נכון? את גם מלמדת את הדרך הזאת ללמד שפה נוספת? כן, אז חשוב לי גם ללמד מורים ומורות איך ללמד עברית כשפה נוספת ושנייה. אז יש לי גם קשרים עם הארץ. אני שנה שעברה עבדתי עם משרד החינוך, הם פנו אליי ועשיתי הכשרה של מורים להוראת עברית כשפה שנייה. יש הבדל בין שפה שנייה ושפה נוספת. בארץ מלמדים עברית, העולים שמגיעים לארץ הם בעצם לומדים עברית כשפה שנייה, כי זו השפה הדבורה במרחב הציבורי. כאן כשמלמדים עברית קוראים לזה שפה נוספת, כי בעצם אני מלמדת אותם בכיתה ואני נותנת להם הרבה הזדמנויות גם מחוץ לכיתה, אבל הסביבה במרחב הציבורי לא דוברת את השפה. מי שנמצא במרחב שהשפה דבורה בו, יש סיכויים שתהליכי ההטמעה יהיו הרבה יותר מהירים וחזקים. אז יש לי פרויקט עם משרד החינוך, כרגע הוא מוקפא בגלל המצב בארץ,
וכאן בארצות הברית אני ייסדתי קבוצה וסוג של ייעוץ, סוג של חברה קטנה שנקראת עברית L2, עברית כשפה שנייה. יש לי קבוצת פייסבוק, ובאמת הצטרפו אליה הרבה מורים, אז אני גם מעלה שם רעיונות, פעילויות, חומרים, ואנחנו כל הזמן באינטראקציה עם חברים וחברות בקבוצה הזאת. במקביל אני גם עובדת עם כמה בתי ספר ומוסדות חינוך. אני עובדת כרגע כבר שנה רביעית עם בית ספר בטורונטו, ויש עוד ארגון שבחסותו שני בתי ספר שאני עובדת שם עם המורים. אז זה כולל גם השתלמויות עם כל הצוות, וגם הדרכות אישיות והנחיות אישיות, ששם אני באמת מלמדת איך לחשוב על הוראת עברית כשפה נוספת, איך לבנות יחידות לימוד. אז יש כמובן ספרי לימוד שעוסקים בהוראת עברית, אבל חלקם הוא מאוד מיושן, הוא מבוסס על הגישה של נושאים לשוניים פלוס טקסטים, החומרים לא מובאים בהקשרים מספיק תרבותיים. אז מה שאני עושה, מה שעשיתי באוניברסיטה, וזה מה שאני גם עושה עם בתי הספר, אני מלמדת אותם איך לכתוב יחידות לימוד, מה המבנה, מה הצורה, מה התכנים שצריכים להיכנס, ואני בעצם מטמיעה המון חומרים שהם אותנטיים. חומרים אותנטיים זה חומרים שמשתמשים בהם גם להוראת עברית כשפה ראשונה. אז אפילו עכשיו בקורס הזה שאני מעבירה למורים על איך לבנות יחידת לימוד, והתמה שלנו זה רחוב ישראלי, אני באמת משתמשת לרוב בחומרים אותנטיים, שזה כולל טקסטים חזותיים, הרבה טקסטים חזותיים, וגם טקסטים כמובן שמיעתיים, וטקסטים שאנחנו קוראים. אפילו לצורך היחידה הזאת ראיינתי שתי נשים, והמורים השתמשו ברעיונות האלה כדי שהלומדים שלהם ילמדו דברים חדשים. ראיינתי את חברתי דוקטור אורנה יאיר, שהיא עוצרת בבית המשפט העליון, והיא לפני שנתיים הקימה תערוכה בבית המשפט שנקראת שיר רחוב ישראלי, שזה היה השראה בשבילי. ובדיוק אתמול ראיינתי עוד חברה שלי, שהיא גם כן, היא דוקטור יעל שטיינברג, שהיא באה מעולם החינוך, אבל היום היא באמת שותפה להרבה מיזמים ברחובות. היא שותפה למיזם שנקרא אוצרות רחוב, ועוד מיזם שנקרא ספסלי נתינה. היה לי מאוד חשוב שכשהתלמידים לומדים על רחוב ישראלי, שהם יכירו מיזמי רחובות בארץ. עכשיו, אני כמובן את הרעיון הזה מקליטה ביוטיוב, המורים שאני מדריכה אותם יוכלו להשתמש ברעיון הזה כשהם ילמדו את היחידה, תוך כדי שהם מלווים את הרעיון, כמובן בשאלות מונחות, ויוכלו לדון ולשוחח על הנושא הזה. ואז, האם יש דבר כזה בארצות הברית? האם יש דבר כזה ספסלי נתינה בארצות הברית? יש למשל את המקרר החברתי, שהוא גם כן מיזם רחוב שקשור לקולינריה, שיש אותו בארץ ויש אותו בארצות הברית, אבל ספסלי נתינה אני לא יודעת, וגם צריך כדי להוציא לפועל מיזם כזה צריך מזג אוויר טוב. אז בטח אין דבר כזה בחוף המזרחי, יכול להיות אני צריכה לבדוק אם קיים דבר כזה בחוף המערבי. אז חשוב לי להביא את החומרים האלה, שהם לא ילמדו זה גם מאוד מספר מרשים לימוד. שאת מביאה חומרים ממש עדכניים, זאת אומרת מה שקורה עכשיו בארץ, מה אז את שקורה מאוד עכשיו. מחוברת, וזה לא שאת מלמדת אותם על איזה היסטוריה, את ממש מחברת אותם לכאן ועכשיו, שזה מדהים גם בעיניי. לפעם וגם לכאן ועכשיו. גם לפעם אני משתדלת גם לעשות סריקה היסטורית, תלוי מי הלומדים שלי, אם זה לומדים כבר מבוגרים יותר. למשל, יש לי קורס באוניברסיטה שהנושא שלו מוזיקה ישראלית פופולרית. אז אני לא מתעסקת רק במוזיקה עכשווית, אנחנו בעצם סורקים
ולומדים בצורה יותר מסורקים, לומדים את התפתחות המוזיקה הישראלית מתקופת היישוב לפני קום המדינה עד ימינו. אז הם גם לומדים הרבה היסטוריה ומלומדים על אירועים חברתיים, תרבותיים, פוליטיים, כלכליים שמשפיעים על מוזיקה למשל. אז בהחלט יש את העומק ויש את הרוחב. שזה מחזיר אותנו לעץ, כאילו זה משהו ככה צומח מתוך השורשים. יפה, יפה. אז לקראת סוף הרעיון שלנו, יש לנו כמה דקות, אז הייתי רוצה ככה, יש עוד משהו שחשוב לך לספר לנו על עצמך, על מה שאת עושה, ככה משהו שאנחנו עוד לא יודעים עלייך. אז אולי כבר מתוך כל מה שנאמר אפשר כבר להסיק, אבל חשוב לי להגיד את זה שבאמת התחום שאני עוסקת בו זה גם התשוקה שלי. זאת אומרת שאם יש לי זמן פנוי, אני נכנסת לחשוב על יחידת לימוד, כלומר זה התחביב שלי, ואני כל יום מברכת על זה שאני עוסקת במשהו שאני נורא נורא אוהבת. יש לי לא מעט חברים וחברות שכבר מתחילים לצאת לגיל הפרישה ושואלים אותי, נו, יש לך עוד כוחות? יש לי עוד כוחות. יש לי עוד רעיונות, אני עוד רוצה ליצור. אז באמת המקצוע שלי או התשוקה שלי, וכשאני מדברת על זה אני קורנת, אני אוהבת את זה. מה עוד אתם רוצים לדעת? אני מאוד אוהבת אומנות, ובעצמי אין לי זמן כל כך לעסוק בזה, אבל עסקתי בפסיפס, ויש לי בבית דברים שעשיתי ויצרתי, ובזמנו גם טיילתי ברחבי העולם, ועשיתי סדנאות של פסיפס, אחת באיטליה ובמקומות אחרים, ואני אוהבת אומנות, אני אוהבת פסיפס, אני גם מאוד אוהבת לבשל, אני מאוד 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 נהנית להיות סבתא. זה אחד הדברים, עכשיו במיוחד בתקופה הקודרת הזאת והחשוכה הזאת והכל כך שקשה לקום כל בוקר, סליחה, רק המחשבה על הנכדים שאולי אראה אותם היום או מחר, היא קרן אור עבורי. זה פשוט עולם ומלואו. אז אני מאוד מאוד נהנית מהסבתאות ומצליחה שואלים אותי איך את מצליחה? אני מצליחה. אני רואה את הנכדים שלי לפחות פעמיים בשבוע. הם לא גרים קרוב קרוב, הם גרים חצי שעה נסיעה, אבל ביום שלישי באופן קבוע, שזה היום, אני מוציאה אותם מהמסגרות שלהם, ובסוף שבוע הם איתנו. אז זה ממש, זה מקור ההשראה, זה בדיוק אחד הדברים שאני הרבה פעמים מתעסקת עם אנשים מהמקום של הסטרס, זה איך לא להעמיס על עצמנו המון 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 דברים, וכאילו לזמן קצר ולהיות בתחושה של לחץ, מעטות הפעמים שאתה פוגש מישהו שעושה המון המון דברים, אבל בשמחה, זאת אומרת, לא יודעת אם אין לך סטרס, אבל כאילו יש איזה משהו רגוע בהוויה הזו, כי זה בא באמת מתוך איזו תשוקה פנימית שמניעה אותך וזה ממש ניכר, ואני מתחברת לזה שגם אני, כשהבנות שלי קמות בבוקר, יש לי ילדה בת שנה, והיא מחייכת עליי, אז אני אומרת, טוב, יש עוד טוב בעולם ששווה ככה לקום בשבילו בבוקר, ואני שמחה שזה הסיכום של המפגש שלנו, כי באמת יש משהו כל כך טהור בילדים, שהם גם ההמשכיות שלנו, ולכן גם אנחנו רוצים אותם לחבר לשפה ולתרבות ולשורשים, למדתי ככה גם הרבה שאני אוכל ככה לקחת הביתה ולהשאיר אותן מחוברות לישראל, לאדמה, לסבתא, שזה מאוד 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 חשוב. אז תודה מירה, השיחה איתך. שמחתי להיות פה ולהכיר את המיזם, הפרויקט הנהדר הזה. כן. תודה ליעל וכל הצוות של סיפור 555 שאירחו אותנו פה בשרשרת מדע ותודעה. ואני מצפה לשמוע את הסיפור שלך, שבו את תראייני ותעבירי הלאה, ואני בטוח אהיה שם כדי להקשיב להמשך השרשרת המרתקת הזאת. תודה רבה. תודה רבה על ההזדמנות.